טוב, אז שלום חברים וברוכים הבאים לסרטון של גיימינג, והיום כמו שאתם רואים אני לא במחשב ואני לא משחק בשום דבר. אז אני בעצם קניתי אוזניות חדשות של קורסר גיימינג וויד RGB של 7.1, מתחברות ב-USB, זה מעולה. האוזניות הקודמות שהיו לי, היה לי את ה-HyperX Cloud, את אלו. האוזניות נחמדות, שומעים במעולה, אבל כמה זמן אפשר הם גם התקלקלו לי טיפה, חצי שומעים, חצי לא שומעים. אז אני החלטתי שאני צריך אוזניות חדשות. אז אני קניתי בעצם את האוזניות האלו שלדעתי הם אחלה של אוזניות, ראיתי כמה ביקורות. יש פה מנורת RGB קטנה פה, כמה פיצ'רים מעניינים, 50 דרייברס, יש פה הכל, של קורסר כמובן, ויש לנו פה גם את הדבר הנחמד הזה, שפה כתוב לי כמה דברים, כמה פיצ'רים, אני לא אקריא את הכל, מה שכן יש לי פה סיראונד למי שלא יודע, זה דבר ששומעים מכל הכיוונים. אז כן, אפשר להתחיל בפתיחה. את הדברים האלה אני כבר חתכתי כדי שלא יפריע באמצע הסרטון. אז עכשיו אנחנו ניגש לפתיחה. כמו שאתם רואים, נפתח בקלות. בואו ננסה להוציא את זה. ככה. ואת זה אנחנו לא צריכים יותר בפריים שלנו. והנה האוזניות, יש לנו צד אחד בינתיים. זה התחלה חברים. כמו שאתם רואים, הנה הצד השני, עטוף בניילון. בואו נראה אם הן קשורות למשהו. לא שאני רואה, הן כן קשורות. אני אנסה לפתוח את זה. כמו שאתם רואים, אלו האוזניות בעצם, נחמדות כאלה, חמודות. אני לא בטוח איך אני אוציא את זה, אני חושב שאני פשוט אגזור את זה. ועכשיו אקרא, והנה האוזניות שלנו. האוזניות שלי נחמדות, של קורסר, משהו, סוג של מותג כזה. את זה אני גם אגזור, או שיש איזה פתיחה כלשהי, לא, אני לא רוצה להתעסק עם זה וסתם להעביר. אני אחזור לכם כשהאוזניות יהיו פתוחות. טוב חברים, אז כמו שאתם רואים אני פתחתי את האוזניות פה כמעט הכל, השארתי פה רק את האוזניות ואת הניילון פה ואת הכבל. אז כמו שאתם רואים האוזניות די נראות טובות, הן גם מאוד רכות ונוחות, משמע יהיה לי ממש נוח. הן מתחברות בכבל USB רגיל כדי להביא פה את הסאונד בעצם, בצורה ואת המהירות ואת הכל. וכמו שאתם רואים יש לי פה גם גומייה אחת, זה לא פלסטיק הפעם, זה גומייה. ואנחנו נוריד אותה. ויש לנו פה גם מיקרופון, שיכולים להזיז ולעשות איתו מה שאנחנו רוצים. המיקרופון הזה אני לא ממש אשתמש בו, כי יש לי מיקרופון שכרגע אני משתמש בו חברים. יש לי פה את הבלו סנובול אייס, שזה מיקרופון די טוב, ואני משתמש בו כבר די הרבה זמן. ואני מרוצה מכל מה שעושה בעצם. וזה כל האוזניות בעצם. לא אין יותר מדי מה להראות, יש לי פה כפתור השתק אם אני רוצה להשתמש במיקרופון הזה בכלל. אז אני אחבר את האוזניות למחשב, ממש ברגע זה האמת. אני אפתח פה רגע את הכבל, ואחבר אותה למחשב. כן. כמו שאתם רואים, הכבל נפתח, כבל די ארוך. נראה לי הוא יספק אותי. נוריד פה את הפלסטיק, נזיז את כל זה מהפריים, ואנחנו נחבר אותה במחשב, ואתם תוכלו לראות את אורות ה-RGB שיש לי, ואת האוזניות עובדות. חיברתי אותם למחשב, אני בינתיים לא רואה שום דבר, אבל הנה, כמו שאתם רואים, ה-RGB פועל, האורות מתחלפים, הכל עובד, הכל נראה ממש יפה, והן נראות נוחות. אני אנסה אותם ממש ברגע זה. אנסה אותם, עכשיו אתם לא תוכלו לראות אותי כי אני כרגע לא עושה פייסקאם, אבל אני אשים את האוזניות. אוקיי, אז האוזניות נראות סבבה, הן די נוחות. המיקרופון טיפה מפריע אז אני אזיז אותו, אפשר להזיז אותו. והאוזניות סבבה, נוחות, נחמדות.
אני יכול להגיד לכם באמת שהאוזניות האלה הן באמת אחלה של אוזניות, אבל אתם מבינים, האוזניות הקודמות שלי כמובן, אלו, הן אוזניות שלדעתי עדיין הרבה יותר נוחות. הן לא בדיוק הרבה יותר נוחות, כי יש להם פשוט את הדבר הזה שהוא נראה לי יותר נוח מהספוגים הללו, אבל גם הספוגים האלו מעולים ואני מאוד נהנה מהם בכל מקרה. וזה האוזניות בעצם, ואני מאוד מרוצה מהם. לדעתי, אני דווקא הייתי מוכן להשקיע את הכסף הזה בשביל אוזניות, כי רציתי אוזניות הכי טובות שאפשר, ומה שהייתי צריך. ואני גם מקווה שהפעם אתם נהנים מהאיכות של הסרטון, כי הסרטון הזה צולם במצלמה והכל, וסידרתי הכל, והכנתי הכל, ותאורה וזה. כמו שאתם רואים, יש לי פה תאורה קטנה, שאפשר להזיז מדי פעם, ואני יודע שהתאורה לא משהו, אני יכול להזיז את זה לפה, ואז תראו יותר טוב. אני יכול גם להזיז את המצלמה, וזהו. אז כמו שאתם רואים, הכל מסודר, הכל יפה. אנבוקסינג קצר כזה, נחמד, לא הכי ארוך שיש, ואני מרוצה מהאוזניות האמת, אני מאוד מרוצה מהאוזניות, הן נראות סבבה. יש להם אורות RGB ממש יפים, ודי בהירים שזה טוב. אז אני חושב שאני רוצה מהאוזניות האלה, ותגידו לי מה אתם אומרים על הסוג הזה של הסרטונים, ואם אתם מעוניינים בעוד סרטוני אנבוקסינג על כמה דברים שאני אקנה, כי זה לא הדבר האחרון. אני בדרכי להרכיב כמה דברים חדשים, ואני חושב שהגיע הזמן לזרוק את האוזניות האלה, כי האוזניות האלה כבר ישנות. אתם רואים, היה לי פה מיקרופון, הוא לא עובד יותר, והאוזניות גם שומעים באוזן אחת ובאוזן אחת לא, באוזן שמאל שומעים, באוזן ימין לא. האוזניות האלה כבר הרוסות לגמרי. אז כן, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. לקח לי המון זמן להשיג מצלמה ולקנות את האוזניות, והשקעתי המון בסרטון הזה, אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. אם כן, אל תשכחו לתת לייק, אל תשכחו לחשוב לערוץ, ואנחנו נתראה בסרטון הבא של גיימינג, ויאללה ביי.